רביעי לפרשס ויקל שקולים. אמרנו שהמחצית השקל באה לכפר עליו שישיחם על חטא העגל. למה אנשים לא היו בחטא העגל? למה רק הגברים? אומר רבי סוחר טויבן, זה דבר נפלא. שיות וכתוב בחטא העגל, כתוב ויר אס המחוילס. מוישהו רבינו ראה את המחולות, את הריקודים. אתה עושה עבירה ואתה רוקד, אתה שמח מעבירה. אוי וי. אנשים כתוב שמיריום יצא ותצא מיריום, וכל הנושים בטופים ובמחוילויס, הם יצאו עם מחולות, עם ריקודים על מה? על שמחה של מצווה שיצאו מבצרים, קריאס ים סוף. מי שיש לו שמחה של מצווה, ריקודים ומחולות של שמחה, לא צריך ריקודים ומחולות של אבירה. אבל מי שחזה שלם אין לו, אז הוא צריך לחפש דברים אחרים. יש לנו את התוירה הקדושה. היא כזאת מתוקה, לא צריכים לראות בזדות זרים, וכשנשמח מהתוירה, לא נצטרך לשמוח מדברים אחרים חזה שלם.